אז אם בסוף השעה הקודמת קצת ברחנו לנו למחוזות הנוסטלגיה עם פרסומות של פעם, אנחנו חוזרים עכשיו למציאות, ואנחנו אומרים בוקר טוב לעורך דין אורי אלין, נשיא איגוד לשכות המסחר. בוקר טוב יורם, אם תוכלו להגביר את הכל, אני אעריך את זה. כן, אז אם אתה שומע אותי עכשיו טוב... כן, כן. יופי, מצוין. אז קודם כל בואו נתחיל בזה שהמשק מתחיל להשתחרר, ועל תוכנית השחרור הזאת, האם באמת יש פה תוכנית סדורה? האמת היא שאני מוכרח לומר לך יורם, אני כמי שליווה את כלכלת ישראל לא מעט שנים, אני משתומם, ממש משתומם לראות איך אנחנו סופלים היום מקוצר ראות, מחוסר הבנה יסודית, מה צריך לעשות, דברים לא הכי מורכבים שבעולם. אני ממש חושב שיש פה פשוט היעדר של הבנה יסודית איך תוקפים בעיות רציניות שהיום אנחנו צריכים להתמודד איתם. תראה, מתחילים לשחרר את הסגר. אז יש כמובן מדדים של כמה עובדים אתה יכול לקחת במקום העבודה, מדדים של שמירה על הבריאות, הכל חשוב מעין כמוהו. אבל מה זה אומר? עסקים שסבלו מאוד מאוד וניזוקו קשה מאוד, היום צריכים לחזור ולהתקומם. מה? באותם תנאים שהם עבדו לפני המשבר? זה ממש קשה להאמין שאין פה את החשיבה קדימה. מה אני מתכוון לומר? כן. כדי שעסקים יוכלו היום לחדש את פעילותם, כדי שאנחנו נוכל להגיע לצמיחה מואצת, אנחנו צריכים לעשות שינוי בכמה תנאי יסוד. ואני אתן לך דוגמה פשוטה ביותר. כן. תראה, הצריכה הפרטית בישראל, שזה אחד הרכיבים החשובים ביותר בתוצר העסקי שלנו, זה 263 מיליארד דולר בשנה. אני חוזר. הצריכה הפרטית בישראל, 263 מיליארד דולר. עכשיו, מה צריכה לעשות הממשלה היום? לומר, בואו ננסה לנתב את הצריכה הפרטית של הציבור בישראל אל המגזר העסקי המקומי. כן. הרי מה יכול לתת לך יותר דחיפה מאשר ביקושים חזקים שמופנים למגזר המקומי? אז מה עושים? עושים בדיוק ההפך. אני אומר את זה בכל הרצינות, אני אומר לך, זה משהו שקשה, הבינה לא יכולה לקלוט את זה, אלא אם כן אנחנו צריכים להאמין שאנחנו כולנו נתונים בקורי הקווי של הפופוליזם. שזה... הזול, השטחי. שזה עידוד יבוא במקום לעודד תוצרת הארץ. אני אומר לו, תראה, יש לנו כאן שוק מקומי. חלקו זה ייצור של התעשייה המקומית, חלקו זה בתי מלאכה, וחלקו זה מחירות מקומיות אפילו מייבוא. כן. אבל מה אנחנו עשינו? אנחנו באנו ואמרנו לציבור בישראל, אל תקנו כאן בישראל. תקנו בספקים בזרים, תקנו בספקי חוץ. תקנו בספקי חוץ ביבוא אישי, אתם לא תשמעו מס ערך מוסף. אתם תקנו תוצרת הארץ, תקנו כאן בחנויות הישראליות, תשלמו כן מס ערך מוסף. הרי זה נוגד כל היגיון. 263 מיליארד דולר, במקום לעשות מאמץ אדיר היום, לכוון אותם, לנתב אותם לשוק המקומי, ממשלה עדיין קופת על שמריה, ולא עושה את הדבר הכי בסיסי שצריך לעשות. זה לא יאומן. למרות שכולנו מבינים שצריכים לקומם את המגזר העסקי היום, ולעזוב את השיקולים האחרים. תראה, המגזר העסקי, התחיל לצעוק, אבל הוא יכול להיות שהוא צריך לצעוק יותר ממוקד, גם בכיוון הזה. כן, אבל תראה, אני רק נותן את זה כדוגמה, כן, כן. ואני אומר, איפה החשיבה? 263 מיליארד דולר שאנחנו צריכים לנתב אותם לשוק המקומי שלנו. מישהו חושב על זה באמת? מישהו חושב על זה שצריכים לעשות את זה עכשיו שאנחנו משחררים מחדש את המשק? תן לך עוד דוגמה. תאמין לי, נושא שעסקנו בו הרבה מאוד, נושא הרגולציה. בהרבה עסקים נושא הרגולציה המטורפת והכבדה במדינת ישראל גוזלת 20-40% מזמן הניהול. פשוטו כמשמעו. עכשיו את בא ואומר, ריבונו עולמים, שנת 2020, בואו נקפיא את הרגולציה, נשמור רגולציה, כן, כשצריכים לשמור על החיים, על בריאות הציבור, על הפתיחות האישית, אבל מעבר לזה, אנחנו לא זקוקים לכל רגולציה מטורפת הזו. אנחנו יצרנו רגולציה שכאילו הצרכן הוא אינפנטיל שלא מסוגל לשמור על עצמו. אז בואו נשחרר רגולציה. לא רק הקפאה של אי יצירת רגולציה חדשה, בואו נקפיא רגולציה קיימת לתת אפשרות לעסקים להשקיע את זמנם בניהול העסק. כלום לא נעשה. רק הצהרות.
אני נותן לך את זה כדוגמאות לראייה חוסר ראות קדימה, שאתה משתומם ואומר לעצמך, רגע אחד, אנחנו רוצים להחזיר את המשק לצמיחה מואצת. מה, הם לא מבינים שיש כמה פעולות פשוטות מרכזיות שאותם צריך לעשות? ואני אוסיף, אני אומר לך עוד יורם, לפי דעתי צריך גם להפחית את נטל המס. להפחית את נטל המס גם של החברות וגם של ההכנסה האישית של כל אחד ואחד מאיתנו, להגדיל את כוח הקנייה, לעודד יותר עסקים לפרוח ולצמוח. זה לא נעשה. לא, אנחנו נראה את זה בכיוון ההפוך. עדיין כבולים באותם שיקולים של מתן פיצויים בלתי הולמים, כפי שצריך לעשות אותם. מתחילים להתפתל, מתחילים בכל מיני נוסחאות ומחשבות נעדרות בסיס ונעדרות סדר. מה אני מתכוון לומר? תראה, אנחנו כבר יודעים היטב שפגיעה בעסק, פגיעה בהכנסות העסק, שלא באשמתו, והיום זה מכוח צווים והחלטות של ממשלה, זה רכושו של הפרט. זה כמו רכוש פיזי, אין הבדל בין השניים. קיבלנו כבר, הבנו את התפיסה הזו, שפגיעה בהכנסה של העסק זה כמו פגיעה ברכושו של האדם. אז קודם כל צריך לבוא ולחשוב בצורה פשוטה, איך אנחנו מפצים את האדם על פגיעה ברכושו, לנזקים שנגרמו לרכושו, לא מכוח אחריות אישית שלו, אלא מכוח צווים והחלטות של הממשלה. כפי שהיה קורה, לו חלילה הייתה מלחמה, והעסק שלו היה נפגע. יורם, זה אותו דבר, כן. אם יש מלחמה, הוא במצב הקיים היום. משום שהעסקים נפגעו, לא בגלל בעיות בניהול עסקי, ולא בגלל בעיות שקשורות בשינוי של טעם הציבור וכדומה וכדומה. עסקים נפגעו כי הממשלה אמרה להם, תסגרו את העסק. הממשלה אמרה להם, אתם לא יכולים לעבוד יותר מכך וכך של כוח אדם. אז כמובן שהם זכאים בפיצוי. אז במקום לעסוק ישירות בנושא הפיצוי, שזה פגיעה ברכושו הפרטי של הפרט, מתחילים להתקשקש ולהתברבר עם כל מיני שיקולים, ושיקולים פופוליסטיים. ומה אני מתכוון לומר? רוצים לעודד השבת עובדים למקום העבודה, זו מטרה ראויה. אבל אי אפשר להתנות מתן פיצוי לעסק, בכך אם הוא קולט עובדים בחזרה או לא קולט עובדים בחזרה. אלה שני דברים נפרדים. קודם כל, תבצע את העסק על זה שגרמת לו נזק. דבר שני, אתה רוצה לעודד החשבת עובדים למקום העבודה, תיצור מערכת של עידוד שווה לכל עסק, שאומרת, כן, אני מוכנה להשתתף. הרי בסופו של דבר, עסק שיקלוט עובד, שאין לו עבודה בשבילו, זה רק יגרום נזקים. יגרום נזקים לעסק, יגרום נזקים לעובד, זה לא יחזיק מעמד, משום כך צריך להבין, חייבים להיות שיקולים עסקיים בסיסיים, פשוטים, ממשלה יכולה בהחלט לעודד קליטת עובדים, אבל זה נפרד ממתן פיצויים, משום שהזכות לקבל פיצויים היא זכות בסיסית לרכוש האדם, רכושו נפגע. אז באמת יש מצב שבו אנחנו מקבלים החלטות כרגע בגלל שאנחנו במשלת מעבר, והאם הבשורה לכאורה טובה, כי אנחנו לא ראינו את הממשלה באמת כמה, אבל שתהיה פה ממשלה יציבה, לפחות מי שיקבל את ההחלטות ידע שהוא צריך להיות אחראי להם לפחות לשלוש שנים. זה הפתח של התקווה שההחלטות יהיו קצת יותר רגיוניות? אני לא בטוח, תראה יורם, אני לא בטוח שזוהי או שזהו לב בעיה. יש היום שיקולים. מה שקורה הוא בעצם, אני אמרתי את זה כבר כמה פעמים, לא ישבה ממשלה במובן הכולל והנחוץ, וקיבלה החלטות מושכלות אחידות, איך אנחנו עוזרים היום למגזר העסקי, אפילו לא אומר עוזרים, איך אנחנו משתתפים באמת במצוקה של המגזר העסקי בישראל. אבל מה שקורה כאן זה, שבעיקר את המהלכים האלה מובילה הפקידות הבכירה במשרד האוצר. היא שקובעת, ואני יכול גם להבין את התפיסה שלהם, שבסופו של דבר הם אומרים, איך אנחנו נותנים כסף מבלי לתת כסף. הם דואגים לאוצר המדינה. אבל יחד עם זאת, אי אפשר להטיל על כתפיהם את מלוא האחריות, זה חייב לעשות בהחלטה מושכלת, משותפת של הממשלה כולה, בראייה רחבה של הדברים, בהבנה של התוצאות שתהיינה כאן בישראל, אם אנחנו לא נדע לשמור על המגזר העסקי, אם לא נדע לתת למגזר העסקי את התמיכה הנחוצה המגיעה לו כדי שיוכל להתאושש. אני לא רואה פה את החשיבה הזו, אני רואה רק התפתלות בכל מיני נוסחאות כזו ונוסחאות אחרות, ובנק ישראל מציע ככה והוא מציע ככה. מה זה, דברים בסך הכל לא כל כך מסובכים, כבר עבדנו עליהם בעבר. עברנו את מלחמת לבנון השנייה, קבענו נוסחאות ברורות, מנסים ליצור נוסחאות חדשות ולהתפתל כל הזמן.
אוריאלין, אורדין אוריאלין, נשיא גוד לשכות המסחר, תודה רבה על הדברים האלה, בתקווה שכן מאזינים לך, ואולי מי שמוחה ימקד קצת יותר את המחאות שלו ויכוון אותם לקבל החלטות. תודה רבה על הדברים החשובים תודה האלה. תודה יורם, תודה ויום טוב.